לא נפתח את העיניים, יהיה מאוחר מדי. שומעים את הרעש הזה? לא של הציפורים, יותר חזק. כן, זה באגרים שקובעים עובדות חדשות בשטח. בטח לא שמעתם. בשנים האחרונות ערביי יהודה ושומרון יוצאים לזירת מלחמה אחרת ממה שהכרנו. במלחמה הזו, במקום רעש של כדורים נשמעים קולות של באגרים שקובעים גבול חדש. ובמקום שהאויב יוחז בסכין או קלאץ' הוא מחזיק בפטיש או שתיל זיתים. האויב הערבי משתלט בשקט בשקט על אלפי דונמים של קרקעות השייכים למדינת ישראל, וכל זה במימון ארגונים זרים. האויב הערבי שורף פסולת מזהמת, הורס אתרי מורשת וארכיאולוגיה, ונוטע עצים בצידי הדרכים המשמשים למסתור מפגעים. בכל הזמן הזה ערביי יהודה ושומרון ממשיכים לפתח עוד ועוד מגרשים, כבישים ובתים בשטח ריבוני של מדינת ישראל. חייבים להתעורר. חייל, זה בידך לעצור את ההשתלטות הזו. שומרים על השטח, נלחמים על הבית, נלחמים על העתיד.